נעשה את זה. וואלה, תודה אחי. מצמיד אותו פה. יפה. היי נפתלי. אהלן. יש לך למלא בקבוק. זה חצי ליטר. כן. אוקיי. אישור. בטח, אנחנו מאשרים. נתחיל מילוי. יאללה, בוא נמלא. תראה, הוא אפילו מראה לי איך הוא ממלא יפה. נכון. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז איתי, איך הכל התחיל? הכל התחיל בעצם חוויה אישית. ללכת ברחוב, חיים, קיץ, תל אביב, אוגוסט, ולראות שרוב האנשים כשהם צמאים הולכים וקונים עוד בקבוק פלסטיק, ועוד בקבוק שמזהם את הסביבה, עולה הרבה כסף. אז בעצם פיתחנו כאן תחנת מים, שלוקחת את המים מהרשת, מביאה אותם קרים, טעימים, בטוחים, אפשר גם לתאר את הבקבוק. אתה לבד במיזם או יש לך מישהו? כשהתחלנו בעצם מצאתי צוות, היה צריך מעצב, שזה עיצוב כחול המים. אגב, דרך אגב חבר'ה, תמיד מיזם, תנסו לא לעשות את זה לבד. לפחות עוד אחד, עוד שניים, שלושה זה הכי טוב. כמה אתם ביזמים? אז אנחנו ארבעה. ארבעה זה גם טוב, החברה שלי גם היה ארבעה. כמה יעלה למלא בקבוק חצי ליטר? שקל אחד, סמלי. עולה 8 שקלים לקנות בקבוק, ואצלכם רק שקל. דיל לא רע, דיל לא רע. אתם ממש מייצרים... אדוני, אפשר למלות אולי מים? לך על זה, אחי, יש לך... תראה מה זה, הנה. אז איפה אתם מייצרים את המכונה הזאת? אנחנו היום מייצרים בפתח תקווה. פה ממש... פה בארץ. פה בארץ. הכל כחול לבן, לא בסין, לא כלום. שמעתם? הכל כחול לבן, מדהים. Thirsty? כן. בוא תראה. תגיד, כמה בקבוקים חסכתם עד היום? עד היום חסכנו מעל ל-53,000 בקבוקי פלסטיק. שימו לב, 53,000 בקבוקי פלסטיק, כפול 8 שקלים, 400,000 שקלים נחסכו במכונה הזאת. דבר מדהים. אני קורא לכל הצעירים במדינת ישראל, קחו יוזמה, תקימו עסק, תקימו מיזם, תחשבו על רעיון, תייצרו צוות טוב של אנשים, תבחרו מישהו שטוב לכם לעבוד איתו, ותעשו את הקפיצה הזאת למים. זאת העצמאות האמיתית. תקימו עסק. בהצלחה. לחיים, מים מצוינים, אחי. תודה. טוב.